בוא ניתן לך את הכיס, את הכרטיס, להקליט אותו אחר כך. אחר אולי. טוב, בעזרת השם, אנחנו נמצאים במשנה במסכת שביעית. אשר, אשר. רב אשר, אשר, אשר. זה אשר. רב. במשנה מסכת שביעית פרק ג' משנה פרק ז' משנה ג' קליפי רימון. אנחנו כבר לומדים משנה כל יום, שיהיה לנו נשמת מרן רבנו עובדיה בן גורג'יה, אנחנו שבת נחלנו בגן עדן. אין לנו מושג מה המשנה עושה לנשמה. היה בעל יסוד ושורש העבודה, בעל יסוד ושורש העבודה היה רבי אלכסנדר זיסקינד, ככה קראו לו, היה קדוש עליון. הוא היה אדם בזמן הגאון מווילנה, ואומרים שהוא הלך לראות את ה... הוא הלך בזמן שהוציאו את הגרף פוטוצקי, הוציאו אותו להריגה. הגרף פוטוצקי הרי היה גר צדק. כן, לא? הוא היה, כן. ההורים שלו היו רוזנים, היו אנשים, אנשי כמורה, אנשים נוצרים מכובדים מאוד. והבן החליט להתגייר. הבן החליט להתגייר. זה נודע בדרך לא דרך. היה אסור להתגייר באותם, במדינה אסור להתגייר. לגויים מותר לעשות הכל, אבל ליהודי אסור להתגייר. אז רגע שלא... מה? זה לגוי אסור. לגוי אסור להתגייר, סליחה. מותר להם הכל חוץ מזה. להם מותר לעשות, כן. לגויים מותר לעשות הכל. חוץ מלהיות יהודי. להיות יהודי אסור. אז ברגע שגילו שהוא התגייר, אז הם תפסו אותו ושמו אותו בבית סוהר, וזהו, החליטו שהם מוציאים אותו להורג. עכשיו בזמן הזה, אז היו תמיד משכנעים אותו שיחזור בו, שיחזור בו, והוא לא רצה. והגאון מווילנה שלח אליו, הגאון מווילנה ביקר אותו בבית הכלא, הגאון מווילנה ביקר אותו ואמר לו, אמר לו, אם אתה רוצה, אז אני יכול על ידי שמות הקודש לשחרר אותך מפה. הוציא אותך מפה, אני אגיד שם אחד ואתה לא פה. הוא לא רצה. אמר, אני אשאר פה. הוא רצה לקדש את שם השם. רצה למות על קידוש השם. רצה לקדש את השם בגאון. אומרים כזה דבר גם על רבי שלמה מולכו. רבי שלמה מולכו היה בזמן מרן בית יוסף. והוא היה מאנוסי ספרד. הוא היה משפחה של יהודים, אבל הוא לא ידע שהוא יהודי. והתגלגל לדבר, והוא הגיע, הוא חשב שהוא נוצרי. אלה היו משפחות אנוסים בספרד. אמרו להם, או שאתם נשארים פה, אבל אתם נהיים נוצרים, או שאתם עוזבים הכל, משאירים פה את כל הרכוש שלכם, ועוזבים את המדינה. אז היו הרבה שעזבו את המדינה, הלכו. במרן בית יוסף... כל הספרדים, לא? בגיל 4, הרבה, לא כל, הרבה. זה היה גם בספרד, גם בפורטוגל, אלה ארורים, הארץ שלהם, האדמה הזאת היא ספגה הרבה דם. אתה מטייל בספרד, אתה מרגיש, לא יכול להיות שם. הרבה, העינויים שלהם, איך שהם היו מענים אותם, איך שהיו מענים אותם, זה היה נורא והיום. והוא, היו הרבה משפחות של יהודים, שהם בעצמם לא יכלו לעזוב, אז הם החליטו שהם נשארים. אבל הם למרית עין אמרו שהם נוצרים. אז הם היו אומרים את עצמם כאילו הם נוצרים, הולכים לכנסייה, שומעים את העטפות של הכומר, את הקשקושים האלו, אבל אין מה לעשות, הם היו צריכים להישאר. עם הזמן, לא תמיד תודה. יש פעמים שהם לא יכלו לגלות, לא יכלו להעביר את זה הלאה, היו מגלים לילדים ברמז. אז יש ילדים שנטמעו, לא ידעו בכלל שהם יהודים, והוא, רבי שלמה מולכו, הוא אחד מאלה שגילה שהוא יהודי, הוא גילה שהוא מהאנוסי ספרד, וכשהוא גילה את זה, אז הוא החליט לחזור על זה בגלוי. הוא אומר, אני יהודי, אז אני לא מתבייש ביהדות שלי. הולך עד הסוף. וכשהם שמעו את זה, אלה עם מחשמם, אז החליטו שהם מעלים אותו לגרדום, למוקד, מעלים אותו על המוקד. בשבילהם זה היה יום טוב. וכל הגויים האלה היו באים, מתאספים, בשביל לראות איך מעלים יהודי למוקד. תפסנו דג שמן. והוא היה מתכתב עם מרן בית יוסף, רבי שלמה מולכו. היה לו כוח דיבור, שהוא היה מדבר אפלה ופלא. הוא היה מוכשר מאוד בדיבור.
מרן התכתב איתו, מרן בית יוסף התכתב איתו. כשהוא יצא, כשרצו להוציא אותו להורג, שמו לו גזרי עצים בפה כדי שלא יוכל לדבר. למה? כי אם הוא היה מדבר, הוא היה יכול לשכנע את התליינים ואת השרפנים, את אלה שמעלים אותו על המוקד, היה יכול לשכנע אותם שהם הולכים אחרי ההבל. זה היה יכול לשכנע, להחזיר, לגייר גם אותם. כמו אנקלוס. כמו אנקלוס, הגר. שמו לו ככה, שלא ידבר. שתוק, סתימת פיות. זה היה, והוא נעקן על קידוש השם, נהרג על קידוש השם. היו כאלה שהם בחרו לקדש את השם. יכלו לבחור, יכלו להישאר ככה בעצנע, בזה, אבל הוא לא רצה. רצה לקדש את השם, רצה להישרף על קידוש, על קידוש השם. והוא, הגרף פוטוצקי, נשרף על קידוש השם, זה היה בחג השבועות. נשרף על קידוש השם. והיה המונים שם שהיו, שנמצאים שם, הרבה גויים. ובעל יסוד ושורש העבודה, הלך, התחפש לגוי, והלך לענות אמן על הברכה שהוא ברך, ברוך המקדש שמו ברבים. הוא ברך ברוך המקדש שמו ברבים ונשרף על קידוש השם. הגרף פוטוצקי. והוא ענה אמן על הברכה שלו. ואסור לו, אם הוא היה נראה כמו יהודי, היו זורקים גם אותו למדורה. אבל הוא ככה התחפש רק בשביל לענות אמן על הברכה שלו. אחר כך אספו את האפר, ושמו את האפר בבית העלמין שם בווילנה, וזה ליד הקבר של הגאון מווילנה. אז הוא תמון, הגרף פוטוצקי ליד הקבר של הגאון מווילנה. והוא בעל היסוד ושורש העבודה, שהיה קדוש עליון, אז הוא כותב לבנים שלו, זה דברים לא מובנים מה שהוא כתב, זה דברים שהם, אנחנו אנשים פשוטים בשביל להבין מה שהוא כתב, אבל הוא כתב צוואה, הוא כתב בצוואה שאחרי הפטירה שלו, אז הוא רוצה שיעשו בגופה שלו 4 מיטות בדין, ככה הוא רוצה, שבגופה שלו שיזרקו אותה ממקום גבוה, ככה יעשו בגופה. והוא כותב, ומי שלא יעשה ככה, אומר, הוא מהעולם העליון יתנקם בו. הוא רוצה שיעשו לו את הארבע. בא ליסוד לשורש העבודה. רבי אלכסנדר זיסקינד, ככה קראו לו. קדוש עליון. אומרים גם על התורת חכם. התורת חכם, זה היה רבי חיים דילרוזה. הוא היה חבר של הרשש. בן דורו של הרשש. והוא חיבר... הוא חיבר ספר תורת חכם, קראו לו חיים, רבי חיים דילרוזה, רבי חיים, וחכם זה גימטריה של חיים. אז הוא חיבר ספר תורת חיים, תורת חכם, זה ספר על הקבלה. ונראה לי שגם הוא ביקש שיעשו לו 4 מיטות בדין, והתלמידים לא רצו. התלמידים, מה פתאום, אנחנו נעשה לרב שלנו 4 מיטות בדין? מה, לקחת את הגופה שלו אחרי שהוא נפטר, לזרוק אותה מקומה שנייה, מה פתאום? אנחנו לא עושים. אז הם לא עשו. וכשהם הובילו אותו, הוא קבור בהר הזיתים. כשהם הובילו אותו, אז באו ערבים ממח שמם, והתחילו לזרוק עליהם אבנים. ואז הם ראו ככה, הם עזבו את הגופה וברחו, ואחר כך הם הבינו שזה הסקילה הזאת, זה מה שהוא ביקש. רק אם הייתם עושים לו, אז רק הוא היה נסקל ולא אתם. עכשיו גם הם נסקלו על הדרך, גם הוא וגם הם. אז הם הבינו שהם צריכים לעשות את מה שהוא ביקש. הוא ביקש, זה רצונו, זה כבודו. טוב, זה דברים שהם אנשים יחידי סגולה, ככה הם מחפשים לתאר את עצמם, גם ככה הם תיאורים. מה יש להם להתאר? זה הגדולה שלהם. אבל הוא, בעל יסוד בשורש העבודה, בצוואה שלו, הוא כותב, אומר לילדים שלו, שבשנה הראשונה, שהוא נפטר, אומר הוא רוצה שילמדו פרק משניות בבוקר, פרק משניות בערב, שכל הזמן ילמדו פרק משניות, כי אין כמו משנה תועלת ללימוד, להועיל הנשמה, אין כמו משנה. המשנה גבוה מעל גבוה, כמה שכל לימוד זה טוב וכל מצווה זה טוב, אבל משנה זה יותר מהכל, זה ואת עלית על כולנה, זה בחינה של נשמה. משנה זה אותיות נשמה. כתוב, מאשר שמנה לחמו, כתוב במדרש תלפיות, שאשר שמנה, מביא מדרש, מאשר שמנה לחמו, מי שהוא עוסק הרבה ורגיל בלימוד משניות, אז אשר בן יעקב, אשר, הבן של יעקב אבינו, הוא עומד על פתחו של גיהינום,
וכל מי שהיה גורס משניות, הוא מוציא אותו משם, כמו פינצטה. תופס אותו, אתה המקום שלך לא פה בגיהינום. לוקח אותו לגן עדן. ולכן כתוב מאשר שמנה לחמו, שמנה אותיות משנה. ולחמו, זה לכו לחמו בלחמי. זה לחם של תורה. אז מי שהוא עוסק במשנה, אז אשר, הבן של יעקב אבינו, הוא ערב לו. הוא לוקח אותו מגיהינום, עושה לו גזור עתה כתבק. אתה לא פה, אתה בגן עדן. ככה אשר בן יעקב, כך כתוב במדרש תלפיות. אז אם אנחנו כבר לומדים משנה, וזו השנה הראשונה של מרן רבנו עובדיה, אז המשניות האלה יהיו לטובת נשמתו, לעילו נשמתו. נשמתו בגן זה מרומים, זכותו תגן עלינו. כתוב שלומדים, מי שלומד משנה בעל פה, כתוב שאחרי שבן אדם נפטר, אז יש זמן שבמשך הזמן הזה, עד הזמן של הקבורה, שהנשמה עולה לבית דין של מעלה, לתת דין וחשבון, אז יש משך זמן כזה שהנשמה נמצאת ככה, במצב שלא פה ולא פה. היא לא למעלה, כי עדיין לא, הגוף עוד לא נקבר. כל זמן שהגוף לא נקבר, אז הנשמה אין לה מנוחה. היא לא מצאה מנוחה. כשהגוף נקבר, אז היא מוצאת מנוחה והיא עולה למעלה. אז בזמן הזה, אדם שיודע משניות בעל פה, אז יש לו רשות לבינתיים, הזכות הזאת של המשנה שומרת עליו. זה בשוכבך תשמור עליך, זה הזכות הזאת של המשנה. ואז אם הוא יודע משניות בעל פה, אז הוא יכול לגרוס, כאילו אין, לא שייך המושג של דיבור, אבל לשחזר את המשניות האלו שהוא לומד, לשחזר את המשנה הזאת שהוא לומד, הוא יכול. כתוב ש יש בסוף התפילה אומרים יהיו לרצון עם רפי והגיוני בלפניך. לפני היו לרצון עם רפי והגיוני בלפניך, אז כתוב שם להגיד פסוק שהאות הראשונה שלו, האות הראשונה של הפסוק מתחילה באות של השם שלו, והפסוק האחרון באות האחרונה של השם שלו, המילה האחרונה גם. למה? אז כתוב כדי שהוא יזכור את השם שלו. מה זה קשור שהוא יזכור את השם שלו? מה זה קשור? בקושי את הפסוק אני זוכר, תרשי לזכור את השם של בן אדם, כולם זוכר מה כל הזמן קוראים לבן אדם בשם, הוא זוכר אותו. אבל בפסוק, איך מהפסוק הוא ייזכר בשם? אז אומרים בשם הרב מפונוביץ' שכשבן אדם יגיע למעלה לשמיים, אז פתאום הוא יראה שכל הדברים, כל מה שהוא חשב, מה שהוא התפעל, זה שום דבר. זה הבל ורעות רוח. מה שהוא לא התפעל, שהוא חשב שזה פושט, זה המרגליות, זה הדברים הטובים. הוא יראה, הוא אומר, הוא ישכח הכל. הוא לא ירצה לזכור כלום חוץ מתורה ומצוות. אפילו את השם שלו הוא לא ירצה לזכור. לא רוצה לזכור כלום. תן לי עכשיו רק מה ששייך שעשיתי תורה ומצוות, רק את זה אני רוצה לזכור. מה אכלתי, מה שתיתי, מה עשיתי. עזוב, זה לא מעניין עכשיו. עזוב, זה לא, תזיז את זה הצידה. אז שואל אותו, רגע, אבל מה השם שלך? לא רוצה לזכור מה השם שלי אפילו. אז איך הוא יזכור את השם שלו? רגע, יש לזה פסוק. אז מהפסוק הוא יזכור את השם שלו. הפסוק זה כבר תורה. אז מהפסוק הוא יזכור את השם שלו. כך אומר רבי מפונוביץ'. תראו מה זה. יש עדיפות לזכור פסוק עם השם מפורש מתייחס? עדיפות? אולי אם יש גם את האות הראשונה וגם האות האחרונה וגם השם, אז אולי, מה? שיר השירים. טוב, מצוין. רק חבל שאתה לא גר מרחום שיר השירים. עוד מעט, זה בשלבי העברה. טוב, שאתה תעבור או שנעביר את השם של הרחום? נמצא פה שיר השירים. טוב. אנשים נלחמים שירחבו תיקרו עצמם. מה? אנשים נלחמים שירחבו תיקרו עצמם. פועם ומשפחתם. טוב. יש רחוב בתל אביב, רחוב אחד העם. רחוב גדול. אני לא יודע, אני שאלתי את אבא שלי. אמר לי שזה קרוי על שם אחד מה... עמך.
מהמשכילים שהוא כתב, היה כותב הרבה מאמרים נגד העלילות דם, לפני 120 שנה, 130 שנה. אז עשו רחוב אחד העם, זה על שמו. אבל למה קרוי על ש... למה זה נקרא בכינוי כזה, אני לא יודע. זה ספר, משהו. זה ספרותי, זה הכינוי הספרותי. זה הכינוי הספרותי שלו? אה, זה הסיבה. יש לו שם מלא, לא? זה הכינוי, טוב. אבל סתם, איך... אשר גייסבורג. גייסבורג, אז... לא, הוא היה אדם שהוא היה לא שומר תורה ומצוות, וגם נגד התורה ומצוות. הוא לא היה, הוא היה אנטי תורה ומצוות. אבל היה, בדבר הזה היה נגד העלילות דם. זה בסדר. אבל מספרים על רבי יוסף ידיד הלוי. רבי יוסף ידיד הלוי היה בירושלים אב בדין של הבוחרים. הוא עצמו לא בוחרי. אבל היה אב בדין של העדת הבוחרים, שם, בשכונת הבוחרים. היה גאון גדול. יש לו... יש לו הרבה ספרים, יש לו ימי יוסף, יש לו ברכת יוסף, יש לו ספר, חצי מהספר עוסק ב איך אני מעריך את השיעור של ברכה האחרונה, מה אני מגדיר ברכה לגבי ברכה האחרונה. יש אוכל ויש משקה. אוכל זה בכזית, משקה זה ברביעית, ויש דברים שלא זה, זה לא זה ולא זה, כמו למשל לבן, יוגור, שאני אוכל, או שאני אוכל מעדן. מה זה נקרא? זה נקרא מעדן? זה נקרא אוכל? שאז השיעור שלו בכזית כבר ברכה האחרונה? או שהשיעור שלו ברביעית. אני צריך לשתות רביעית בבת אחת. ואם לא שתיתי רביעית בבת אחת, אז אני לא אברך ברכה האחרונה. אז יש לו חצי ספר, הוא מדבר על זה. הוא מעריך, מעריך המון. נושא ונותן. הרב עובדיה מזכיר אותו המון פעמים, עשרות פעמים אני יכול להגיד, יותר לא ספרתי, אבל המון פעמים הוא מביא אותו. היה גאון גדול, בערך לפני 80 שנה, בערך. אז הוא פעם נסע לירושלים, נסע לתל אביב, והיה צריך להגיע לרחוב. אז הוא שואל מישהו, תגיד לאיפה זה הרחוב שאחרי כמעט שכב? לא מבין, מה אתה רוצה? הרחוב שאחרי כמעט שכב. טוב, לא יודע, ממשיך עוד קצת, פוגש עוד מישהו, תגיד איזה הרחוב של כמעט שכב. לא יודע. אחרי כמה זה, עבר שם איזה תנוסקן, עומד שם בצומת, מחפש, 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 אף אחד לא יודע. עבר שם איזה תלמיד חכם, אז הוא שאל אותו, תגיד לי, איפה זה הרחוב שאחרי כמעט שכב? אז הוא הבין, הוא לא רוצה להוציא מהפה שלו את האחד העם. אז הוא התחיל את הפסוק, כתוב כמעט שכב אחד העם. אז הוא אמר לו, איפה זה הפסוק שאחרי כמעט שכב? זה אחד העם. רצה לשמור על הפה שלו, הפה הקדוש שלו. לא להוציא את הספר הזה מהפה שלו. הספר לא לא על פי רוח חכמים, אין רוח חכמים נוחה ממנו. לא רוצה להוציא את הספר הזה מהפה. אדם, אדם מיוחד, היה עני מרוד. סיפרתי לכם פעם שהיה עני מרוד. הוא רבי יוסף ידיד הלוי. אני קיים את התורה מעוני ממש. נראה לי שהייתי בקבר שלו בירושלים. אני לא זוכר איפה הוא קבור, אבל אם ב... לא זוכר. זה כבר לפני הרבה שנים. או בהר הזיתים, או בהר המנוחות. בחלקת הרבנים. גאון גדול. הוא... היה עני מרוד. פעם אחת פגש אותו, סיפרתי את זה פה. פגש אותו פעם... רבי אברהם עדס. רבי אברהם עדס היה גם כן אחד מהאנשים, אנשי המופת בירושלים. אנשים, אין לנו השגה בגדולה שלהם. אנשים האלו, רבי אברהם עדס, רק שנדע קצת במושגים. רבי אברהם עדס זה הסבא רבא של הרב יעקב עדס, המקובל שהולך עם שק, שנמצא בכותל. זה הסבא רבא שלו. הסבא שלו זה רבי יעקב עדס, הוא קרוי יעקב על שם הסבא שלו. והאבא של רבי יעקב, שהיה יושב בבית הדין עם הרב עובדיה, עליו השלום, זה היה רבי אברהם עדס. רבי אברהם עדס היה בזמן הבן איש חי. בזמן רבי אברהם עדס, חכמי יודפתיה, רבי יודפתיה, היה בבגדד. והוא חיבר בבגדד פירוש יין הרקח על הידרה רבה והידרה זוטה. על חלק מהזוהר. הוא חיבר את זה כשהוא היה צעיר, היה בבגדד, ולימים החליט שהוא עוזב את בגדד, עולה לארץ ישראל. כשהוא עלה לארץ ישראל,
הוא בליבו חשב, אני לא מוציא את הפירוש הזה, יין הרקח, על ה... כיוון שהוא חיבר את זה כשהיה צעיר, וזה פירוש עמוק על הזוהר, על הידרה, הזוהר, אני לא מוציא את זה, משאיר את זה תמון בבית גנזי. כשהוא הגיע פה לארץ ישראל, הוא לא גילה לאף אחד שיש לו פירוש על הזוהר. הוא לא גילה, זה היה בסלים שלו, בלי לגלות לאף אחד. יצא רבי אברהם עדס, יצא לקראתו, לקבל את פניו. הרי עלה מבבל. אז הוא אמר לו, למה כבודו לא מוציא את הפירוש שלו על הידרה, על הזוהר? אז הוא הסתכל עליו, איפה אתה יודע? אז אמר לו, רבי שמעון בר יוחאי בא אליי בחלום, ואמר לי, חכם אחד עולה מבבל, לך תגיד לו, שאני יש לי נחת רוח שיוציא את הפירוש הזה. הוא כותב את זה בהקדמה שלו, ההקדמה ליין הרקח, הוא כותב את זה. ובשביל זה הוא קיבל כאילו הסכמה מרבי שמעון בר יוחאי, אני יכול להוציא את זה, זה מצא חן בעיני רשב"י. אז הוא הוציא את הפירוש הזה על הידרה, עד היום יש את הפירוש, יין הרקח, פירוש עמוק על הידרה, הידרה רבה והידרה זוטה. זה רבי אברהם עדס שהיה חולם על רבי שמעון בר יוחאי. תראו את המושגים, כשהוא עלה, הוא עלה מסוריה, עלה לארץ ישראל. אז הוא עלה עם שני תלמידים שלו. אז שני התלמידים אמרו לו, כבוד הרב, לאיפה נלך? אמר להם, אנחנו נלך קודם למירון. אחרי מירון ניסע לירושלים. אז התלמידים אמרו לו, אבל הרב יודע, אז לא היה GPS ולא GPT, זה GP וזה S. אז אמרו לרב, הרב, איך אתה יודע איפה זה מירון? אמר להם, בוא נלך, השם יעזור. ביום השלישי אמר להם, הנה אתם רואים ההר, ראו שם זה מירון. אמרו לרב, איך אתה יודע? אמר להם, אני רואה ענן, על המקום ההוא אני רואה ענן, שוכן על המקום. הלכו שם זה היה מירון. אמר, אני הולך לפי הרגשת הלב, איפה שהוא מרגיש קדושה שם, שם המקום של רב שמעון בר יוחאי, וככה הגיעו למירון. זה טוב. על כל פנים, פעם פגש רבי אברהם עדס, פגש את רבי יוסף ידיד הלוי. פגש אותם. הוא רואה שהוא לבוש לא בלבוש מלכות, בלבוש מלכות של עניים. איזה. כל הבגדים שלו תלויים, עקודים נקודים ותלויים. ככה, כבוד לתלמיד חכם. אמר לו, כבודו, אין לו איזה משהו. הוא אב בדין פה, בשכונת הבוחרים, אבל לא היה מקבל לירות. ולפעמים גם זה לא. והעוני היה משווע, והיוקר היה אמיר. לא היה אוכל. אז הוא אמר לו, טוב, אני אסדר לך שלושה אנשים עשירים, בוחרים, והם יסדרו לך ויתנו לך כסף. כל חודש, מדי חודש בחודשו, המשכורת שלך מתחלקת לשלוש. שלושה אנשים, כל אחד ייתן לך סכום. טוב. אחרי כמה חודשים, אז פוגש רבי אברהם עדס, פוגש את רבי יוסף. נו, חכם יוסף, ברוך השם, עכשיו המזונות מצויים בביתך. אמר לו, איזה? אומר לו, למה? אמר לו דוד המלך, אמר, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לה תשועה. תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום ההוא עבדו עשתנותיו. אמר לו, מה הפירוש? אמר לו, עשיר אחד נפטר. העשיר השני חזר לבוחרה. העשיר השלישי ירד מנכסיו. אמר לו, על זה דוד המלך אמר, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לה תשועה. למה? הראשון, תצא רוחו. יצא נשמתו. השני, ישוב לאדמתו, חזר לבוחרה. והשלישי, ביום הוא עבדו עשתנותיו. ירד מנכסיו, נשארתי בלי כלום. על זה אל תפתח בנדיבים, תפתח רק על הקדוש ברוך הוא. בסדר. אז נתחיל. אז אנחנו בפרק ז' משנה ג'. קליפי רימון והנץ שלו. מי פה בג'? אה, גילי. קליפור רימון ונץ שלו, קליפי אגוזים והגרעינים, יש להם שביעית. ולידים אין שביעית הצבע צבע. צבע צובע לעצמו, ולא יצבע בשכר, שאין עושים ספורה בפירות שביעית. ולא בחורות, ולא בתרומות, ולא בנבילות, ולא בתרופות, ולא בשקצין, ולא ברמסין, ולא היה לוקח ירקות שדה. הוא מוכר בשוק. הוא מוכר בשוק, אבל הוא לוקט ובנו מוכרן על ידו,
ולקח לעצמו והותיר מותר למחרת. טוב, יפה מאוד. אז המשנה ממשיכה את מה שלמדנו אתמול. קליפי רימון והנץ שלו, זה הפרח שיש בכתר שם מסביב לרימון, אז היו משתמשים עם זה, היו לוקחים את הקליפות של הרימון ועושים מזה כנראה צבע מאכל. אז למדנו במשנה הראשונה של הפרק שכל דבר שהוא משמש גם לצבע או לאכילה או לשתייה או לצביעה, אז נוהג בו קדושת שביעית, ולכסף שלו אם מכרו את זה אז בכסף נתפס קדושת שביעית. אז קליפי רימון והנץ שלו, כיוון שרגילים להשתמש בזה לעשות מזה צבע, אז נוהג קדושת שביעית גם בקליפות של הרימון. אותו הדבר קליפי אגוזים, גם הקליפות של האגוזים, לא הקליפה הקשה, הקליפה הקשה זורקים אותה, זה כמו עץ בעלמה, היא לא שווה, אבל הקליפה שעוטפת את הקליפה הקשה זה הקליפה הירוקה. היום אני לא יודע אם משתמשים בזה או לא, הם זורקים את זה, אבל כנראה בזמנם היו רגילים להשתמש בזה. היום היו משתמשים בהכל, תנצל את כל הפריט עטומו. אז קליפי אגוזים, כיוון שגם בהם משתמשים לעשות בזה צבע מאכל, אז גם זה תכנו קדושת שביעית. והגלעינים, גלעינים זה גרעיני פירות. רבנו עובדיה אומר דבר מעניין, רבנו עובדיה מברטנורה אומר גרעיני פירות כגון הגרעינים שבזיתים שמוציאים מהם שמן. שמעתם פעם על כזה דבר שמוציאים שמן מהגרעינים של הזיתים? היום תוכלים את הזית עד הסוף, פולים את הגרעין שלו. זה השמן הזית הכי איכותי. שמה? שטוחנים גם את הזיתים? לא, לא, את הגלעין עצמו. את? את הגלעין. הגלעין, שוברים אותו. כן. תוכן בפנים, הוא משמן. כן? יש תוכן בתוך הגרעין של הזית? הגלעין. יש גרעינים ויש גלעינים. מה זה הגלעין? איפה שיש רק אחד. משמש, זית, יש... זית. גלעין. זה גלעין. גלעין. כי יש בתוכו גלעין. תפוחים, אגסים, יש המון המון זרעים. אז אלה הם גלעינים. עכשיו, בזית, בגלעין של הזית, משתמשים? יש מה לעשות איתו? אם אני שובר את הגלעין של הזית, יש בפנים משהו? הגמלים, הגמלים. זה קשה מאוד. התוכנים. התוכנים זה ועושים איזה גפת בסוף. הגפת הזאת, היא הולכת להרבה יהודים. כן, כן, כן. גפת. אבל זה קשה, מרקחים את זה. לא, נשברים את זה, תאכלים את זה. גם אחרי שאתה שובר, זה כמו לאכול עץ. גם מה, לאכול את זה? אני ודאי. עושים את זה בשביל האש, מעסיקים. איך? זה בשביל האש, מעסיקים את זה, עושים את זה כזה של הלחם שלהם, הערבים. כן, אבל אם משתמשים בזה בשביל לבישול, אז לא ינהג בזה קדושת שביעית. אנחנו מחפשים שמשתמשים בזה דבר שההנאה והביעור שווים. יש בו שמן בטוח. הגרעין עצמו מכיל שמן. אם תוכנים אותו, אז מן הסתם הוא חלק מהסחיטה. אז יוצא שמן. יוצא נוזל, כן, שנתן זקק אותו וכולי. תקבל שמן. טוב. אז במידה ובאמת ככה עושים, אז הנה קדושת שביעית. אבל בגרעינים שיש בבית, שבן אדם מקבל גרעינים בבית כשהם כבר כבושים, בזה מי משתמש בזה? אף אחד לא משתמש בזה, זה כולם זורקים את זה לפח. זורקים את זה לפח. משחקים בזה ילדים. בגוגויים, של המשמיש. לא, זה על הזיתים. אבל של הזיתים, של הזיתים מי משתמש בזה? מה, יש בזה קדושת שביעית, לא? למה יהיה בזה קדושת שביעית? למה מרזיתים של שביעית לא זורקים את הגרעינים ככה לזאת מפה? מתי? היום? היום. אולי בגלל שכשבן אדם אוכל, אז נשאר עוד ממשות של הפרי על הגרעין. כשבן אדם אוכל, בדרך כלל, אם הוא לא מוצץ אותו ועושה ממנו תימוק, אז נשאר עוד ממשות של הפרי על הגרעין, וכיוון שיש ממשות של פרי על הגרעין, אז אתה צריך לנהוג קדושת שביעית, לא מצד הגרעין, מצד הפרי שעליו. אבל גרעין של הפרי שלא משתמשים איתו, שאין שום שימוש בו, זאת אומרת שזרקים אותו לפח, אז לא צריך לנהוג בו קדושת שביעית. מה שאנחנו לומדים פה במשנה, שבגרעינים יש קדושת שביעית, אבל שהם היו משתמשים בגרעינים, היו אוכלים אותם, לא יודע, כמו שהוא אמר לנו מקודם, שמוציאים את ה... כמו בגרעין של המשמש, אז אם אתה מפצח אותו, אז יש בפנים איזה משהו, אבל זה מר מאוד.
יש תלוי זה זן, יש מרים, יש מתוקים. ואם ממשלים אותו הוא מתמתק, בן אדם אוכלים או ראוי למאכל בהמה? כן, כן, בן אדם. כן? כן, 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 מוכרים את זה היום. הרוזטה. הרוזטה, זה מהגרעין. זה מה? הרוזטה. שלמה. זה מהגרעין בגרעין שבתוך המדינים. של המשמש? כן. זה תימנים. מה תימנים? שוספים את זה. זה טוריזם. לא, אני אומר, התימנים מנהגים לאסוף את זה לפני תשעה באב. אוכלים את זה. תשעה באב. אני קניתי גם פעם. יש מינה כזה שמוספים את זה מחר הצהריים. פעם אחת. זה לא קשה, זה קשה. כמו שופט כזה. מוכרים את זה היום, את הגרעין שבתוך הגרעין של המשמש. עוד הפעם, מה שמוכרים, זה כמו שהוא אמר לנו שטוחנים את הגרעין של הזית, מה שעושים בבית חרושת זה לחוד. לא, לא, מוכרים את זה בחנות. בן אדם? בחנות כמו שקט, זה נראה כמו שקט קטן. כן, אבל הרגילות, כשבן אדם אוכל בבית, הוא שומר את הגרעינים האלו, זורקים את זה לפח, מי משתמש בזה? זה כמו שאתה לוקח דלעת או אבטיח, אתה תאסוף את הגרעינים של הדלעת והאבטיח ותעשה מזה, תייבש את זה לגרעינים. איך? התאילנים עובדים עם פירוק ה... על כל פנים, דבר שלא רגילים להשתמש בו, לא נוהג בו קדושת שביעית, זה הכלל. מי זה התורם? זה מהבוקר של דני מביא כל פעם. מי זה דני? אבא של סניר. אה. טוב. אז הגלעינים יש להם שביעית ולדמיהם שביעית. הצבע צובע לעצמו. והייתה שבת הארץ לכם, לכם לכל צורככם. כל מה שאתם צריכים, אז מותר לכם. אבל לא יצבע בשכר. לא יעשה מזה עכשיו מסחר. כי למדנו, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, ולא למסחר. אז נכון שכאן אין לאוכלה, כי לא אוכלים את זה, צובעים. אבל כמו שבדבר של אכילה, אז אסור לך להסתחר, אז כך גם בדבר שהוא ראוי לצבע, אסור לך להסתחר. אתה צריך לנהוג בו רק את הדבר שהוא. לכן צבע לא יצבע בשכר לאחרים. לא יצבע להם בתור, ייקח צבע ויצבע לאחרים את הבגדים שלהם בקליפי רימון. כי זה המקצוע שלו. תכתוף, שיכתוף פירות רימונים. תוכו אכל קליפתו זרק. אז הוא במקום קליפתו זרק, ייקח את הקליפות שלו וישתמש בקליפות בשביל צבע. זה אסור. כי גם בקליפות נוהג קדושת שביעית. אלא כן, יעשה להם את זה בסכום סמלי, בסכום כזה שהוא... לא בשביל מסחר, אבל כל דבר שהוא של מסחר, אז אסור. גם ביין של שביעית צריך להיזהר לא לעשות את מה שעושים במוצאי שבת. כן, נכון. כי שופכים שופכים אותו. הצבע צבע על עצמו ולא יצבע בשכר, שאין עושים סחורה בפירות שביעית. לא עושים סחורה בפירות שביעית. ולא בבכורות. אגב, זה שהמשנה אומרת במה לא עושים סחורה, אז המשנה אומרת עוד דבר. לא עושים סחורה בבכור. מה זה בכור? כל בכור בהמה טהורה. בכור בהמה טהורה, בזמן שבית המקדש קיים, אז הוא קדוש, צריך לתת אותו לכהן, והכהן צריך להקריב אותו על גבי המזבח. ואם הוא תמים, אם אין בו מום. אם נפל בו מום, אז מותר לכהן לשחוט אותו בכל מקום שהוא. גם אם הוא נמצא בכל חלקי הארץ, הוא לא צריך לעלות לאכול אותו בירושלים. איפה שהוא נמצא, שיאכל אותו. ולכן... תחב אותו לכהן? לכהן, זה ממון של הכהן. לכן צריך... לכן צריך ל... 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 לתת, המשנה אומרת שזה גם בבכורות וגם במסכת ביצה, שלפעמים הכהן היה... לא היה לו כוח לעלות לירושלים, הוא גר במקום רחוק מירושלים, והוא קיבל בכור. אין לו כוח עכשיו לעלות לירושלים עם הבכור הזה, הוא בעל הוא בכור תם, תמים, צריך להקריב אותו על גבי המזבח, אין לו כוח, אז הוא... עושה איזה קונץ בשביל שיפול במום, ואז הוא יגיד לו, זהו, נפל במום, יאללה, מותר לי לשחוט אותו. ואז הוא שוחט אותו איפשהו ואוכל אותו. אז כיוון שכתוב, לא יהיה במום, אז הגמרא דורשת, לא יהיה במום. זאת אומרת, אסור לך גם כן לתת במום, לגרום לו למום. הגמרא מספרת איך, כגון מה? שם אותו בשדה. איך? שם אותו בשדה עם איזה... יותר מזה, הגמרא אומרת, פעם אחת איזה אחד שם לעגל, ככה את האוכל שהוא רגיל לאכול,
אבל הוא שם לו את זה מעבר לגדר, והגדר הייתה עשויה מקוצים ודרדרים. הוא אמר, הוא בטוח יעבור, ואז השפתיים שלו ייפצעו, יהיה לו איזה ניב שבשפתיים, או שהוא יקבל איזה פצע שהוא מום, וזה מותר. זה גמר אומרת שרב ראה אותו, וכנס אותו. אסור לך לעשות ככה, אסור לך לגרום לו אפילו שיהיה בו מום. אז בכור, בכור, אסור להסתחר בבכור. אם נולד לאדם בכור, אז אסור לו לסחור בבכור. למה? כיוון שעלול לגרם בזה מכשול. עלול, כל זמן שהוא בעל מום, כל זמן שהוא תמים, אפילו בזמן הזה, נוהג הקדושה של הבכור. קדושת בכור נוהגת, אפילו בזמן הזה. אם הוא תם, אז אסור לשחוט אותו. לא, בזמן הזה, כיוון שהוא מותר לשחוט אותו, כיוון שבין כך, הוא לא יהיה אף פעם, הוא לא ראוי בכלל לעלות, להיקרב על גבי המזבח. אבל כיוון ש... אז למה אסור לנהוג בו קדושה? למה אסור לנהוג בו מסחר? כי להשתמש בה בכור אסור. או זה ממון של הכהן. זה ממון של הכהן. אז לכן אסור להסתחר. ברגע שהוא בכור, אבל לא פרשותי, הוא שייך לכהן, לכהן מסוים. הוא שמור לא קיבל את זה. אסור לך להסתחר בזה, לקנות בזול, תגיד ליהודי, תגיד למישהו שנולד לו בכור, תביא לי, אני קונה את זה ממך בזול, בפרוטות, ואני אמכור את זה לאיזה כהן ביותר יקר. אסור לעשות את זה. למה? כיוון שאתה עלול להשהות את זה אצלך, עד שתמצא את הכהן שייתן לך מחיר כמו שאתה דורש, ועלול להיקשר, עלול להשתמש בו לבינתיים, זה לא ממון שלך. לכן אסור לעשות מסחר בבכור. היום עושים שותפות. היום עושים שותפות כבר עם כהן או עם גוי. ובמילא אתה מפקיע בכלל את ה... אם אתה מוכר את השותפות שלך, אתה מוכר את הבהמה שלך. הוא יכול להשתמש בבכור. כן. זה ממון שלו. זה מתנות כהונה, אבל זה לא מצריך שתאכל את זה דווקא, כי זה לא הקדש. זה בשר. כמו מתנות כהונה, זרוע לחיים והקיבה שהכהן מקבל, גם בזמן הזה. אז גם זה מקבל, כן, כששוחטים, אז צריך לתת, יש כאלה שלא נותנים. זה לא כמו תרומה, שאם אתה לא נותן את הזרוע לחיים והקיבה, אז אסור לך לאכול מהתבועה. בתבועה, אם לא הפרשת תרומות ומעשרות, אז זה טבל. אם אתה לא מפריש תרומות ומעשרות, חיה מיתה בידי שמיים. בבשר, אדם ששוחט בהמה, צריך לתת זרוע לחיים והקיבה, לכהן. ומי שלא נתן, לא נתן, אבל זה לא עושה את הבהמה טבל. שאסור לו לאכול את זה. כאן התורה לא אמרה. אבל כמו מעשה ראשון שנותנים, צריך לתת אותו ללוי. לא נתת? לא נתת. אז אפשר את המצווה. אבל הבכור הוא גם כן אותו הדבר. בכור, אם מקריבו אותו על גבי המזבח, אז ודאי, זה כמו כל קורבן שצריך להיזהר, לאכול אותו בקדושה. אבל אם הוא לא עולה על גבי המזבח, כמו בזמן הזה, אז זה כמו מתנות כהונה רגילים. שמותר לכהן לאכול מזה, כמו פדיון הבן שאתה נותן לכהן. מותר לכהן להשתמש בזה? כן, הולך, יקנה בזה, שיקנה לעצמו שהוא רוצה. יקנה נעליים, יקנה פלאפל, מה אני רגיל למה לקנות בזה? מה שהוא רוצה שיקנה. זה לא דבר שהוא מצריך דווקא לאכול את זה בירושלים, כמו מעשר שני, או שצריך להיזהר שלא יהיה בתומת מת. זה לא קורבן. אבל לנהוג בזה, להסתחר בזה, אסור. ולא בתרומות, גם כן, בתרומות אסור להסתחר. למה? כי אם אתה תסחר בתרומה, אז אתה תשהה את התרומה הזאת אצלך, ועלול מישהו להיכשל, או שאתה תיכשל ותאכל את התרומה. וזה איסור מיתה בידי שמיים, אסור לאכול תרומה. זה קדוש. ולא בנבלות, ולא בטרפות. כיוון שהתורה כתבה, תמאים מהם ותמאים יהיו לכם. אם התורה אומרת תמאים מהם, אז למה צריך לכתוב תמאים יהיו לכם? בא להוסיף עוד איסור. לא רק שאסור לך לאכול נבלות, אסור לך גם כן להסתחר בנבלות. להיות סוחר בנבלות. אתה תקנה מערבים נבלות או טרפות, בהמה טהורה אפילו, טהורה, אבל נתנבלה בשחיטה שלה, זה נבלה. טרפה זה בהמה שלא תחיה י' בית חודש, קיבלה איזה מום, לא תחיה י' בית חודש, שחטו אותה, אפילו ששחטו אותה, אסור לה, אסורה באכילה. ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, גם טרפה אסורה באכילה. אז אסור להיות סוחר בטרפות. להיות סוחר בבשר פיגול כזה אסור. לא תגיד, אני לא אוכל אף פעם. כן, אבל עלול להיכשל. עלול פעם מישהו לראות במקרר שלו כזה דבר, יגיד, מה, למה זה צדיק, שומר שבת, הלוואי עליי כמוהו.
הוא לא ידע שאתה סוחר בדברים כאלה אסורים. יפתח את המקרר, בשר יבשל אותו, יזרוק לסיר, ויצא העגל הזה, יצא באמת. שם ישמור, יקשל בנבלות וטרפות. אסור. אסור להסתחר בנבלות וטרפות. בכל דבר שהוא ראוי לאכילה, כל דבר שהוא ראוי לאכילה, וזה תמה, זה אסור, אסור להסתחר בזה. כי זה עלול להיקשל, עלול לאכול מזה. נקרא את החגים, הרי יש המון שחיתות, ואם כל משהו טרף, מוכרים אותו. כן, זה בסדר, זה הזדמן לידו, זה לא המקצוע שלו, הוא לא קונה בזול ומוכר ביוקר. קרה כזה דבר, אז מוכר, טוב, אין מה לעשות. היה מוכר ערבי, תאילנד, תיבניסט, משהו שוחר. אם לא יוצא, בסדר? כן, זה אסור. מה? קיבל הכשר? לא, לא הכשר. כן, הוא מוכר כל המוכרים שכן, גם זה מוכר בחר מסר חזיר. אסור להסתחר, לא בנבלות ולא בטרפות ולא בשקצים. מרן מביא את זה בסימן קופי יוזיין, ביורד דעה. ולא בשקצים, יש פה שולחן ארוך, יורד דעה? אם יש לי פרה, טרפה, אסור לי למכור את זה לגוי? אם זה חטאי, זה מזדמן. לא, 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 לא להסתחר, לא, לא להסתחר, אתה לא מסתחר, נקרה במקום. אתה סוחר בדברים כאלה, אסור להיות סוחר. אוקיי, אני מכיר הרבה שיש שופטים, זה משהו יתערף, הם מוכרים... זה במשחטות, זה מה שהוא הזכיר מקודם, במשחטות, אין מה לעשות, מה לעשה? גרם לא הפסד. ולא בשקצים ולא ברמסים. ולא יהיה לוקח ירקות שדה, הוא מוכר בשוק, בשביעית. כותף בהפקר, מוכר לאנשים. כותף, מוכר. גם כן אסור. אבל הוא לוקט, הוא לעצמו מותר לו ללקוט, ובנו מוכר על ידו. לקח לעצמו ואותיר, מותר למוכרן. אם הוא לקח לעצמו ונשאר לו. ירקות של שביעית. מותר למכור. לקח מההפקר ונשאר לו. מותר. אין זה. הנה, מרן, בסימן קוף יוזיין ביורד דעה. כל דבר שאסור מן התורה, אף על פי שמותר בענה, אם הוא דבר המיוחד למאכל, אסור לעשות בו סחורה. חוץ מן החלב, שהרי נאמר בו, יעשה לכל מלאכה. ואם נזדמנו לצייד, חיה ועוף ודגים טמאים, וכן מי שנזדמנה לו נבלה וטרפה בביתו, הזדמן, השחיטה לא יצאה טוב, אז מותר לבוחרם. ולבד שלא יתכוון לכך, להתכוון להיות סוחר בזה, זה אסור. אבל יזדמן, אם יזדמן, יזדמן. וצריך לבוחרם מיד, ולא ימתין עד שתשמנה אצלו. וכן מותר לגבות דברים טמאים בחובו מן העובד כוכבים, דאבה כמציל מידם. ואסור למכור לגוי נבלה בחזקת קשרה, כי חוששים שמו ימכור את זה ליהודי. וכל דבר שאין איסורו אלא מדבריהם, מותר לעשות בו סחורה. טוב, בסדר. לא חוששים שאין פה ליהודי, כאילו... לא, כאן הוא מביא עוד טעם, כאן הוא מביא שגנבת דעת אסור גם לגוי. אה, זה... אבל כאילו אם כל יהודי מותר לקנות ממנו בכלל. אז זה מה שהשח מאיר, בין ככה יהודי לא יקנה ממנו. השח מאיר מאיר על זה. אבל אולי... בסדר. הטור נתן טעם משום גניבת דעת שאסור אפילו לגוי. כן. לא, זה לא יקרה. אז הנה חינמי, הטעם הנכון הוא שמה או שהוא כותב שאנחנו חוששים שמה יקנה הישראל ממנו אם יש שמה ישראל אם יש שמה תמיד ישראל שנמצא עוד ישראל, ונגיד הישראל הזה לא יודע שזה נבלה אז הוא עדיין, יש אפשרות לחשוש נגיד,
יהודי בא אומר ליהודי השני, אומר לגוי, תקנה זה נבל זה במה כשרה. שחיטה יצא טוב. היהודי שעומד ליד הגוי, שומע? הוא שומע, הוא לא יודע שהשני שיקר עליו. עכשיו זה הלך, ויעקב הלך לדרכו. יבוא אחר כך ישראל אחר, ירצה לקנות את הבהמה הזאת. אז הוא שואל את היהודי, אתה הסתכלת תמיד כל הזמן שהגוי, זה לא היה בשר שהתעלה מהעין? אמר, כן, אני הסתכלתי. נו, הוא יקנה ממנו. הוא לא יודע שאתה... הוא לא יודע שהוא שיקר עליו. לכן עדיין יש מקום לחשוב לזה. לכן יהיה אסור. בנוגע למה שדיברתי אתמול, אז צלצלו אליי היום מהלשכה. וזה התעכב בעוד כמה ימים. זה היה מתוכנן להיות ביום שלישי הבא. אבל זה יהיה כנראה בעזרת השם אחרי פורים. אבל זה יהיה, בעזרת השם. מחר בבוקר אני צריך לצלצל שוב פעם ו... ידברו איתי על התאריך, כי אני כבר הייתי צריך לצאת בצהריים, וכשהם צלצלו שוב פעם, אני כבר יצאתי מהבית. מחר בבוקר אני צלצל, ואני מקווה שכבר יהיה לנו תאריך מוגדר, וזה, אבל בסביבות שבוע שאחרי פורים, אני מקווה בעזרת השם שהוא יבוא, ובעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, הצעה